אנשי ממשל ביידן, לפי כל הרשמים של כל הבכירים הישראלים בכלל, לא מתייחסים לתוכנית המאה של טראמפ, נסע אותה הרוח, אולי תגבש תגובש תוכנית חדשה, אולי יסתמכו על דברים שכבר היו קיימים בעבר, אבל המשמעות היא שכנראה די בקרוב אנחנו נראה בקשה להגבלת בנייה משמעותית ביהודה ושומרון, ועם זה תצטרך להתמודד הממשלה שצומח ממנה מי שהיה נציג הציונות הדתית, או עודנו נציג הציונות הדתית, שבמידה רבה הוא גם נציג אותנטי של המתיישבים. אבל ספי, יש מבחן מעשי ראשון מיידי. היישוב אביתר, המאחז אביתר שהוקם, הוצא לו צו תיחום, האם גנץ יפנה אותו בתקופת ממשלת נתניהו, שהוא יאלץ לפנות אותו כמתנה ראשונה לנפתלי בנט? כרגע אין לנו שום אינדיקציה שגנץ יכול או מתכוון לפנות את זה לפני ההשבעה ביום ראשון, והמשמעות אם שזה קורה אחרי יום ראשון, המאחז הזה שהזכרת בשומרון, מאחז אביתר, עשוי לעבור הליך של... אלה תמונות שלו, אתם רואים הרבה מאוד בנייה. פתח מהר מאוד, ולאחרונה דיון במשרד הביטחון לגבי גורלו של היישוב הזה. ואם אמנם מודי, היישוב הזה יחל בהליכי פינוי ממש בימים או בשבועות הראשונים של הממשלה החדשה, זה ללא ספק עשוי להיות לא רק משבר בינלאומי, אלא עשוי להיות משבר שממש יסכן את שלומה של הקואליציה החדשה.